זה היה לפני הבת מצווה שלי. הסתכלתי במראה ופשוט ראיתי שיצא לי מין כזה גידול, כאילו גוש כזה. ואז הלכנו לרופאה שלי, רופאת משפחה, ואמרו לנו שצריך לעלות דחוף לבית חולים, ואז היינו לבית חולים רוטשילד, זה היה בהתחלה. זה קצת קשה לי פשוט, אז זה כמו מסך שחור שנסגר לך באמצע החיים, ואתה לא יודע איך להתמודד עם זה. זה גמר אותנו. זה פשוט גמר אותנו. ברוכים הבאים, מרחבה יא אולד. אנחנו מאוד מאוד שמחים לראות אתכם כאן באורלנדו. אני מרגישה באמת שהיא כמו אחותי. אחותי קטנה. סוף סוף יש לי אחות, ולא אחים. ואם שתיכן לא הייתן חולות, גם הייתן חברות טובות? לא היינו מכירות אחת את השנייה, אז אני לא יודעת. לא, אבל את היית יכולה לפתח חברות כזאת עם מישהי שהיא לא חולת סרטן? את האמת, אני לא יודעת. זה קשה להסביר את זה, כי אני חושבת שיש לנו יותר דברים במשותף וקשר יותר חזק ממה שיש לי עם חברות אחרות. דבר ראשון שחיבר בינינו זה המחלה, דבר ראשון שדיברנו עליו זה המחלה. ואחר כך זה התגלגל על דברים משותפים וכל מיני, וצחוקים ועניינים וכל מיני. יש את זה. אתם צוחקים, אבל יש יתרונות. ברור שיש יתרונות. תחשבי שאת לא היית מכירה אותי. בגלל זה אמרתי את זה שלה, יש בזה הכי הרבה יתרונות שבעולם, מה את רוצה? תחשבי. חייתי אומרת הפוך, מה זה מה את רוצה? יתרונות. קודם כל, היתרון הכי בולט זה שאתה יודע להאריך את החיים, דבר ראשון. שקרת אותי, לא סתם. הדבר השני... יש לך כרטיס חצי חינם באוטובוס. נכון. יש לי צו נכה, אז נותנים לי חצי מחיר באוטובוס. נכון. לי לא נותנים, למה? כי את עם תו נכה, ויש לך חצי מחיר באוטובוס. נכון, בסדר ככה. הראיתי לנו. לקום אל יום חדש, אל שמש שזורחת, קרניים מלטפות, שולחות אלינו חום ואהבה, ולעיתים קשה, ולא תמיד יש כוח. היה משהו מרתיע במפגש הראשוני איתם. סוג של חשש שאפילו קשה להסביר אותו, אולי זה קשור לעובדה שסבתא שלי נפטרה מסרטן כשהייתי בן 9. הקושי העיקרי מבחינתי היה איך לשאול את השאלות הקשות. המבוגרים שליוו את המסע העדיפו שלא התעסק בסוגיות רגישות, הרי בסך הכל המטרה של הטיול היא להשכיח מהילדים את המחלה. בסל, הוא לא איתי, תרופה, תסדר? גם מוניק, הרופאה שהתלוותה לילדים, התפתלה כששאלנו שאלות לא נעימות על מצבו של ז'אק, בסך הכל בן 13. עד כמה המצב קשה? המצב לא קל, כי ז'אק היה חולה למעשה, כמו שהסביר לכם, התחיל להיות חולה לפני 3 שנים, עברה... עברתי 4 משתלות. הסרטן בראש, שירד לעמוד שדע.
אני מבקש, אני לא רוצה ילדים נעלבים, ואני לא רוצה ויכוחים. יש פגיעות של גידולי ראש וגידולי פה וגידולי שם, ולא נתחיל להיכנס לאנטומיה. כשהרופאה מחליטה שילד מסוים לא יכול לעלות למתקן מסוים, זה מה שיהיה. I'm Django, Simba One. Keep your eyes open and drive carefully. You should see lots of animals. And we will be keeping our eyes open, Wilson, especially in a forest-type environment like this one, where animals such as an okapi will blend in very well. You know, one of the reserve's most rare species. This is a black rhino, 115 pounds. Can stand 6 feet tall to shoulder. They can weigh 2,000 pounds. Any day like this one hasn't been that much today. We hope Wilson stop those poachers. יש רגעים שירדנו פה מהאוטובוס, אני אמרתי לאחד מהמשלחת פה שזה מחזיר אותי אחורה. היום הבן הוא בן 15 שיהיה בריא והכל בסדר, מחזיר אותי אחורה. תאמיני לי יותר יפה. בא לך, אפשר סיבוב. זה נורא קשה להעביר את התחושות, את מה שאתה מרגיש באותו רגע. אני את התאריך, את היום, את השעה שאמרו לנו, לי ולאשתי, שהבן שלנו חולה במחלת הסרטן, זה יום חשוך מאוד. אני מתאר את זה כסרט רע באמצע החיים. תראה, כשקיבלנו את ההודעה, קיבלנו אותה ב-8 בבוקר, ב-8:30 בבוקר, 9 בבוקר, בית חולים רמב"ם, ואמרו לנו שהילד חולה. לילד לא ידענו תכף, לא ידענו איך לאכול את זה. אתה פשוט לא יודע. היום יש לילד של זוג צעיר יש היום דלקת ריאות, הזוג נכנס ללחץ אטומי. אז תאר לך מה זה המילה הזאת, סרטן. כשאתה שומע את המילה הזאת, אתה מקבל פיק ברכיים, אתה לא מבין לאן אתה הולך. מבחינתך סרטן זה סוף העולם מגיע. איזה חלופת תפקידים. אתה בא לבן שלך, ומה אתה אומר לו? ואז אני אומר לו שיש לו בגוף, יש לו תאים לא טובים. אני לא קורא למחלה בשמה. עד שלא התייעצתי ועד שלא יוצאו לי איך להגיד לו, יש לו תאים לא טובים, יש לו תאים שהם הורסים את הגוף, שהם אוכלים את הגוף, ואנחנו מטפלים בזה. ואחרי שבוע הודענו לו שיש לו סרטן, הכנו אותו כבר, הוא היה בסך הכל בן 7. תגידי, מה הכי קשה לך עם המחלה? לא היה לי קשה, כי אלוהים אותי. כי אלוהים אותי. אלוהים. ואתה פוחד? לא. לא? יש פחד, כולם תמיד יש מפחדים פחד למות. אבל באיזשהו שלב אתה כאילו מבין כן, אבל הפחד למות, לרוב האנשים מגיע מגיל אולי 70 פלוס. אצלנו זה קצת פחות, כי אנחנו העברנו משהו דבר אחר. אבל הפחד למות הוא כאילו לדעת שבמיוחד בגיל הזה זה לא חווינו מספיק דברים, אז למה למות? כאילו זה הרגשה שלי. לפעמים איזה כעס כזה, למה זה מגיע לי? תמיד אני חושבת על זה. כאילו, למה דווקא אני? מה, יחסר עוד אנשים בעולם שדווקא אני צריכה לקבל את זה? צריך להסבירה לי. לא יודעת, אולי אני מיוחדת מדי. אתם יותר מאמינים באלוהים או פחות מאמינות באלוהים? לא יודעת. אני יותר מאמינה. כן? אני אומרת, כאילו, אם הוא הביא את זה אליי, זה אומר שהוא רצה להגיד לי משהו, זה אומר שאולי משהו שלא עשיתי בסדר, או שאני צריכה יותר להתקרב, יותר להאמין, או שהפוך בעצם. My name is Mitch. I'm our Vice President of Operations at Give Kids the World. Who here really knows what our village is about and what our mission is about? זה בשביל לתת לילדים שחולים או שיש להם מוגבלויות יום כיף כזה. So the families that come and visit us stay with us for 1 week, and it's exactly right. It is just a week of fun.
כוס מים בכלל בקטע הזה. זה בסדר, זה סגור. היו לי כאבי בטן 3 שבועות. וסבתא שלי חשבה שאני סתם משחקת את עצמי כדי לא להגיע לבית ספר. אז יום אחד, חופש חנוכה, למה שיהיו לי כאבי בטן? היא אומרת, אני לא מבינה, איך יש לו כאבי בטן, כי חופש. אז הלכנו לקופת חולים, הם אמרו לנו מהר לבית חולים, אבל... ילד בן 9 שמגלה שהוא חולה בסרטן, זה מבהיל מאוד. חוויה שמשנה לך את החיים, שעושה לך... פשוט אתה משתנה ב4 חודשים. אבל פחדת? כן, פחדתי. כל ילד כשהוא מגיע פה לשהייה, אז הוא ממלא שם עם פיית הכוכבים והיא מכינה לו כוכב ושמים את זה על התקרה. התנדבתי באהבה, ליד חיפה. שם עלה לי הרעיון בעצם, ואמרתי, כאילו הילדים האלה חייבים להביא אותם לדיסני. התקשרתי לו באותו יום ואמרתי לו, אבא, אני רוצה להביא קבוצה של ילדים לארצות הברית, לדיסני. היא אמרה שחייבים לעשות משהו, שחייבים איכשהו להשתתף יותר ולהתאמץ יותר. החיים בארצות הברית לא היו לנו קלים, זה לא הייתה הליכה בפארק כאן, שאתה יודע, באנו והתחלנו לעשות כסף, היו לנו שנים מאוד קשות. אתה יודע, כשאתה תקוע בצר לך וכשקשה לך, אתה מתחיל להבטיח הבטחות. אתה אומר, אם רק יהיה לי אז אני אחלק, וזה דבר שמעולם לא שכחתי. כמה אתה יכול לתת, או נשאל את זה אחרת, עד כמה אתה עשיר? אני מניח שזה, תשמע, על הנייר יש לי הרבה רכוש, כי החברה שווה הרבה כסף. מחזור שנתי של... $1 מיליארד. בערך $3 מיליון ביום מחזור. ולא התחלת ככה. לא. אני הגעתי לכאן... $19,000. כשסיימתי את השירות החלטתי שאני חייב לטוס, ואז עשיתי את כל ראשונות הטיסה. לכאן באתי, והגעתי לכאן. טייס בן 30. אתה מכיר אצלי עוז? ליאוז, אתה מכיר אותו? מה אתה קשור פה? יכול לנחש מי הוא? איש. כן, אבל מה הוא קשור? למה הוא בא לפה? לא יודע, לא שמעתי עליו עדיין. לא שמעת עליו? עדיין. אתה רוצה לספר לו מי אתה? לא בטוח. אני מאלה שהביאו אתכם לכאן. כן? איך? סידרנו שיהיה טיסות ובמלון הזה, כרטיסים. זה לא היה קשה. אוקיי, אז תודה רבה. מאוד שמח מהטיול הזה וממנו. איך אתה מרגיש היום? היום אני מרגיש דווקא מעולה, מצוין. מעולה. אתה תבוא לבקר עוד פעם? כן. חייב. עשינו הסכם? כן. מצוין. לרוץ לבריכה, חבל על הזמן.